במסגרת מבצע סופה נודדת במחוז צפון, פועלים המשמר הישראלי של משמר הגבול, מרחבים ויחידות ארציות. מטרת המבצע זה לפעול כנגד ארגוני פשיעה, מחוללי פשיעה ועבריינים מסוכנים. במהלך המבצע נתפסו עשרות אמצעי לחימה, נשקים, אקדחים וכמויות תחמושת רבה. בנוסף נתפסו כמויות סמים מכל הסוגים ובכמויות גדולות. לציין שנעצרו עשרות חשודים והובאו להמשך טיפול, חקירות, מחוז צפון.